בוקר טוב, אחרי הקול הרדיופוני הזה, אני מצטער שאני מגיע. רבותיי, דוקטור טובה רוזנבלום, ראש המכון לחקר הגורם האנושי לתאונות דרכים. כפי שנאמר, אני עוקב כל שנה על ההתפתחות, נמצא שותף לצערך, שלא תדעי מצער ותמשיכי בעוז ובגבורה לפעול לתפארת המחקר והמחקרים שנעשים בנושא הזה. ניצב ברונו שטיין, ראש אגף התנועה של משטרת ישראל, מכובדיי, חוקרים, מרצים בכנס, סטודנטים, קהל נכבד. אני שמח לברך את באי הכנס של העשור של המכון לחקר הגורם האנושי לתאונות הדרכים. החוקר ומציג מדי שנה את פרי המחקר שעוסק בגורם האנושי בתאונות הדרכים. המכון מציע דרכים ופתרונות, ואני עוקב אחריהם, להתמודדות עם בעיה קשה וכואבת של תאונות הדרכים, שלצער כולנו הפכו למרבה כמעט לא ניתן לפתרון, חלק מהשגרה והאדישות של כולנו. בכל שנה לצערנו נהרגים בכבישי הארץ מאות בני אדם, לא ממלחמות ישראל, אלא מתוך נהיגה בדרכים. אלפים אחרים סובלים מפגיעות גוף קשות. בדרגות חומרה, אנחנו מכירים, יש לנו כאן מכון שמטפל באלה שעברו תאונות דרכים, וזה מצב לגמרי לגמרי של שינוי חיים. לא אחת אנו עומדים לפני התופעה, חסרי אונים, מזועזעים, לנוכח הקטל בכבישים, שבגינו עובדות לעתים משפחות שלמות כמעט. כשרבים מאיתנו מקבלים את תוצאות הרסניות כגזירת הגורל ולא כך. ההתמודדות עם נושא הבטיחות בדרכים היא אם כן משימה לאומית ראשונה במעלה, שאנו מצווים לעשותה מדי יום ביומו, לא להרפות ממנה, בלי להמעיט מחשיבותו של הגורם הפיזי, מצב הכבישים שצריך לתקן, מידת התקינות של כלי הרכב, מזג האוויר. אני סבור שיש לשים דגש מיוחד על המרכזיות של הגורם האנושי בתרבות הנהיגה הרווחת בישראל. אישית, השתתפתי פעם בתוך הנהיגה אצל טובה, וחשבתי שאני נהג, ברוך השם, לא היה לי אפילו תאונה אחת, אני לא רוצה לפתוח את הפה. בכל מקרה, ראיתי שיש מה ללמוד, ויש הרבה מה ללמוד לכל אחד. פעמים רבות נדמה שהכביש הוא בעצם מראה המשקפת את המציאות החברתית שלנו לצערנו. גילויים של מתח, חוסר סובלנות, אלימות, תוקפנות, מוצאים את ביטוים גם בכבישים, רק ששם זה הופך לכותל חיים. אין זו משימה פשוטה, וטובה את עושה עבודת קודש, להקנות הרגלים של נהיגה אחראית לאזרח הממוצע, שאת בדרך כלל חושב שיודע יותר מכל אחד אחר, ועובדה שלא נמצאת כאן תרופת פלא, כמו בכל מערכת חינוכית, חינוך הוא תהליך ארוך, מייגע, שצריך כל אחד ואחד להשקיע בו. בראש וראשונה עלינו להכיר בכך שמדובר בתופעה מורכבת ברמת התשתיות והטכנולוגיה, הן במישור האנושי, תופעה שדורשת התמצאות בשורה ארוכה של תחומי ידע. נאמר פה שאני עוסק במערכות מורכבות, עסקתי כל חיי, אני מוסיף, לא כתבתי את זה, וזכיתי כפיזיקאי שאתמול מצאו את החלקיק האלוהי, אולי ימצאו גם כן את הנהג האלוהי. מכאן איפה עולה החשיבות של הפעילות המחקרית של המכון. אני רואה זכות גדולה בכך שאוניברסיטת בר אילן מובילה מבחינה אקדמית מחקרית את הנושא הבטיחות בדרכים. כל מחקר פה מציל חיים, זה לא עוד מאמר באיזשהו מקום. ותורמת לקיום המצווה החשובה ביותר, שעליה אנחנו מקפידים פחות מיתר המצוות, ונשמרתם לנפשותיכם. אני מאמין בכל ליבי שהחברה הישראלית כולה תצא נזכרת מהצלחת פעולות אלו. אנחנו מבקשים להגשים טיפוח תרבות, עיצוב דפוסים של נהיגה אחראית וזהירה, המושתתת על אחריות אישית, הקפדה על חוק התחשבות בזכויות הזולת והצרכים. וטוב האם לא יורשה לי, חשוב להתחיל בנושא הזה כבר מגיל צעיר, עוד לפני שמקבלים את רישיון הנהיגה. אחרי רישיון הנהיגה הרבה יותר קשה. אוניברסיטת בר אילן רואה חשיבות מיוחדת
ביוזמות האלו. דווקא משום שהיסודות מבוססים גם על מסורת ישראל, הספרות התורנית לדורותיה מדגישה את החובה לשמור בקפדנות על חוקי התעבורה ומחזקת את ידי הלוחמים בסכנות בכבישים. אני אתן לכם רק כמה דוגמאות. בתקופת חז"ל על הבית דין הגדול הייתה מוטלת החובה לדאוג לשמירה ולתיקון הדרכים והרחובות. אם נסתכל במסכת מועד קטן שמעל 2,000 שנה, והרמב״ם כותב לפני כ-900 שנה, וכן כל מכשול שיש בו סכנת נפשות, מצוות עשה להסירו או להישמר.